שלום לכולם, פרשת וישב לחן יהודי מרוקו, כל התנ״ך וש״ס מוקלטים באתר לוי סודרי. וישב יעקב בארץ מרורי אביו, בארץ כנען. עדיף שאני אנמיך טיפה, כן? אדם, שליח ציבור שקורא, מותר לו לשנות את עצמו ולהתאים את עצמו. וישב יעקב בארץ מרורי אביו, בארץ כנען. למה הנמכתי? בגלל הפסוק הבא שהוא עולה הרבה. עולה הרבה. עולים איתו הרבה. אלה תולדות יעקב, יוסף, בן 17 שנה. היה רועה את אחיו בצון, והוא נער. עדיף, והוא נער. שמתם לב, הבדל דק. עשיתי את זה בהתחלה כאילו אין לזה טעם. והוא נער. והתבוננתי שוב וראיתי שיש לנו מונח. והוא נער את בני וילהה ואת בני זלפה. נשי אביו, ויה ויוסף את דיבתם רעה אל אביהם. הרבה יקרה ששליח ציבור יאמר את דיבתם. את דיבתם לא ישמעו בכלל את התו. פשוט לא ישמעו אותה וגם לא יגידו כלום, כי הוא התכוון להגיד את דיבתם. הוא התכוון אבל הוא לא ביצע. ובקריאה אנחנו לא הולכים על כוונה, הולכים על ביצוע. ביצוע עם כוונה זה הכי טוב, כן? אבל את דיבתם רעה, ילמד את עצמו לחתוך את היצורים. הכי קרה שמם עיצורים. אתה עוצר את האוויר, חותך אותו. את דיבתם, כן? ולא להתבייש מהדברים האלה. אני פה פגשתי פה ושם כאלה שקצת ככה מתביישים, חושבים שהם עושים משהו מוזר. זה לא, זו הקריאה המופתית, צריכה להישאר מופתית, כן? להבדילה מהשאר הדיבורים. דיבתם רעה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זכונים הוא לו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יחלו דברו לשלום. ויה חלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד שנאו אותו. ויאמר עליהם שמעו נא החלום הזה אשר חלמתי, והנה אנחנו מאלמים אלומים. זה קצת מבלבל, מאלמים, דגש במם ודגש בלמד ולא במם, אלומים דגש במם ולא בלמד. הביצוע לפעמים קשה להוציא את זה מה... מאלמים אלומים. הייתי טועה ואומר, מאלמים אלומים. אבל לא, מאלמים אלומים. בתוך השדה, והנה, לא לשכוח, הגדולי המקובלים, המערכו והארי הקדוש מדברים על זה שככל שהקריאה היא יותר ללא שיבושים, היא מורידה שפע גדול. זה גם סוגיה בפנימיות, לא רק בביצוע. אנחנו לא כאן רק ב... זה לא חוג פסנתר. יש פה הורדת שפע לעולם. זה תורה, כן? לכן חשוב, חשוב ומועיל מאוד הדיוק. גם אם לא מרגישים איפה זה הועיל, למי הועלתי בדיוק, זה מועיל. יש רבדים פנימיים אצלנו ואצל הקהל שנקלטים. נקלטים הדברים. בתוך השדה, והנה קמה אלומתי ורם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. אתם יכולים לשאול אותי בצדק, אז למה לא את הצדי? אני לא... בתרגילים שלי שאני נותן, בדוגמיות הקטנות, אני לא משתדל לומר צדיק. באמת בקריאת שמה ובפרשת זכור שהם דאורייתא, אני משתדל. פה אני פחות. אבל צריך, מן הראוי, כן? להגיע לקריאה כן? מקסימלית.
הייתי מאיר ברשותכם על בן 17. אתם כבר רגילים לסוגי הערות שלי, הלשוניות, לפעמים זה הפרדת הדבקים, פה זה הפרדת הדבקים. 17? ולא, מה הטעות? 17, 17, כמו שאומרים ברחוב, 17. שני עין, 17. טוב, זה פשוט, זה ברור. ברור. עכשיו, מה שקורה ב-17, קצת... 17, 14, זה קורה בקריאה, זוכרים את הקריאה של סוכות? ביום של אישי פרים האלים שלהם, כבשים בן השנה, 14. אם אתה לא תשים לב שם, אתה תאמר 14, 14, 14. הפרדה של חלקיק שנייה, 14. לתרגל את זה, זה נפלא. אתה חותך את זה נכון. פרים בן השנה, 14. ולא 14, כן? לא למרוח את האותיות, אלא לפעמים למרוח אותם כשזה בסדר, אבל לפעמים, אלא לחתוך. למרוח מה שרוצים, אבל לחתוך. בלבד שיהיה חיתוך. אחי, לא סתם הם נקראים עיצורים, כמו שאמרנו, כן? כי הם עוצרים. האוויר, הגה פוצץ, זה נקרא. שהוא, האוויר נחסם, ואז בום. כן? המטרי הכל. טוב, עד כאן לפרשת וישב.